59 חטופים בעזה בגלל ממשלה כושלת, פשיסטית, משיחית, שמקדשת את המלחמה על פני החיים. הדמוקרטיה הישראלית נמצאת בסכנה. מוסדות שלטון מרכזיים, ובהם בתי המשפט, היועצת המשפטית לממשלה וראש השב"כ, נמצאים תחת איום מתמיד. לצד הפגנות אין מנוס ממרי אזרחי לא אלים אך נחוש. חלק ממרי אזרחי הוא עצירת המשק בדרכים מגוונות. אנחנו נערכים לכך ביחד, כתף אל כתף. ישראל עוצרת. אני קורא לאזרחים שהמדינה יקרה לליבם, להיאבק על צביונה. חייבים למנוע את הפקרת החטופים וההפיכה המשטרית. הצטרפו ליוזמה ישראל עוצרת.